אתה מצלם? כן. אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לערוץ שלי, ואנחנו נעשה אתגר שחבר שלי, אלון למיס גיים, בוחר לי סקין, והצבע שלו, איתו אני לוקח את כל המשקים, כן, תלות. חברים, בגלל שהסקין הזה יש רק צבע אחד, אז גם הצבע של הפיקקס ייחשב. יאב, תסתכל בעוד 3, 4, כי היא אפיק. אפיק. ואתה לא יודע גם מה הצבע של הפיקקס. טוב. אז יאללה, בוא נתחיל. אוקיי חברים, מותר לו לקחת מיתיקים רק של בוסים. נגיד וור משין אסור לו לקחת. וור משין זה הכפפות. הכפפות האלה שיורות טילים, זה אסור לו לקחת. רק מיתיקים של בוסים מותר לו. אוקיי חברים, אז אנחנו נחת פה. נראה לי אתם יודעים מה למה. אלון תנחש. כי יש פה את הכפפות של שורי וזה אפיק. בדיוק. הפיקקס שלו הוא, כפי שאתם יכולים לראות, כחול. ככה, בדיוק. עשיתי על זה זומין, אתה לא צריך להצביע. בסדר. אוקיי חברים, יצא לי כחול. הילים ושוקולדים כזה מותר לי לקחת. מותר לו לקחת משהו שהוא לא מוריד נזק. בשום צורה. כן, שזה כאילו... אוקיי. הנה, נגיד את העיל הזה מותר לו. ואת זה אסור לך. טוב חברים, יצא לי את זה, אבל אני לא יכול לקחת את זה. הרוב יהיה לי באמת שנראה לי יותר הילים וכזה. זה יהיה קשה. טוב חברים, יש כאן איזה מישהו, אבל זה קל. אוי נו. תפרוץ אותה עם השורי, אתה יכול לקפוץ ואז מכה. הוא גרוע. אוקיי, תקפוץ למטה. SMG לג'ינדרי. אתה לא יכול לקחת. חבר, אין לי כלום. תסתכל למעלה. טוב, זה הפיסטול מקודם. תסתכל למעלה. אני יודע. איי. טוב חברים, יש כמה אנשים. תעשה קפיצה עם השורי ואז ירייה. קפיצה וירייה. הנה, אתה רואה? לייזר. תעשה לו לייזר. טוב. יש פה עוד בן אדם, אתה יודע, כן? זהו, נקרא. הוריד לי קצת, אבל... יש... כן. אז תקשיב. וואי. הבונקר, תישאר ליד הבונקר שלך. שנייה, יש עליו סוד? לא, אין עליו. הוא חייב להיפתח עכשיו. פשוט חייב. עכשיו הרבה יותר קל לי, יש לי גם SMG. שורי. תעשה עליו משהו. טוב, לא נורא. אוקיי חברים, אז נפתח בונקר עוד ממש קצת שניות. אני אכנס אליו כי זה אפיק למעלה, ואז יהיה לי לוט ממש טוב. ואם יוצא לך בכל התיבות לג'ינדרי? מה שכן, יש שם שוטגן בתיבות האדומות הקטנות, אתה יודע על מה אני מדבר? כן. אתה יכול לקחת שוטגנים ואחלה, זה דבר זה כחול, כן. מאוד טוב. יצא לך לג'ינדרי, כזה נח. אוי לא. כזה מזל. הייתי לוקח את האוג, אבל בסדר. תתפלל לג'טפק, על השוק אויבים, ג'טפק. די, נו. אלוהים. הכל יצא לך לג'ינדרי מהתיבות? כן. תקשיבו, לפני שיאב נכנס לבונקר אמרתי, אם יצא לך לג'ינדרי בכל התיבות, ואז הוא כזה בלט הרוק, הוא התחנן שלו בוא נגיד ככה. אסור לפתוח את הפה. אתה די צדקת, כן. טוב חברים, יש שם אנשים. טוב. כאילו, מה זה טוב? יש לו טורט. תבנה קצת. הדשוט. וואי. תקרא. אדיט. וכמה זמן לקח לעשות אדיט? טוב.
יאב עכשיו ברח מהאי כי היה שם בן אדם. ואני אלך למדליה. יש פה מדליה. איפה היא? איפה היא? הנה. הנה. ומותר לך את המיתיק גם. מה? מותר לך גם את המיתיק. מותר לי? כן, כי זה מיתיק של בוס. סבבה. שים יכולת לשים שילד. לא, מה אתם עושים? לא נגעתי בכם. אבל התקרבת לתיבה שלהם, ככה זה עובד. כן חברים, עלייה יש פה בכל בן אדם. אדם. והוא מה זה נוב? בום! יופי. שים שילד, הכל חברים, בקל. אני חושב שזה יהיה סרטון טוב. מחר כנראה יעלה סרטון ברולסטארס ולא פורטנייט. אני כבר אגיד לכם, נראה לי יעלה שורטס. טוב חברים, איש עם המדליה, רודף אחריי, וואי. בלק פנתר. שיט. אמרתי לך בלק פנתר, איבדת עכשיו 20 חיים עם זה. איי. מה שאומרים. אמרתי לך בלק פנתר. אוקיי חברים, הסקין שלי נבחר ליאב. הוא הסקין הזה. בוא נראה את התגובה של יאב. יאב, תפתח את העיניים. לג'ינדרי ואפור. רגע. זה, אני יכול... לא, זה לא לא נחשב? לג'ינדרי ואפור. אוקיי, ומה? חברים, אני יודע שאני מראה רק שחור, אבל חשיפת פנים ליאב בעוד 3-4. איזה חתיך. אז חברים, הגרזן שבחרתי ליאב לא נחשב, כי בסקין הקודם פשוט היה רק שחור וסגול, ואין דבר כזה, משהו לנשק שחור. אוקיי חברים, אז אני אלחץ שם, כי יש שם 2 תיבות של דוקטור דום. אני מקווה שאולי יהיה עוד אחת, אבל יש 2 מופלגות. תזכור את הצבע שלך, כן? כן. אפור ולג'ינדרי. עדיף לך ללחוץ במקום הקודם שהחלטת, כי יש שם גם 2 תיבות אפיק. כי הוא מובטחות. לא מובטחות, אבל רוב הסיכויים. לא, גם טוב. בגלל שאני נחת, אז נצלם, יאללה ביי. אוקיי, אז חברים, נשק אפור. נשק אפור זה טוב. חברים, נחתנו. אתה לא מרים את זה. אבל הוא לא רצה להיות במשחק הקודם, אה? הוא לא רצה. טוב, אני לא יצא בתיבות. טוב, זה לא כזה מעניין. יצא 2 שוטגנים, 1 אפיק. מה קורה עם השוטגנים היום? שוטגנים טובים. טוב, אתה יכול לעשות רק חסכה לדעתי מרסס, ג'טפק ומרסס, וכאילו זה עלות החלומי שאתה יכול לבקש לאתגר הזה. ג'טפק מרסס כאילו אולי לשדרג את הסקאר ללג'ינדרי, וזה אחד הקשים. כן, מה יצא ליד? איי. יואו, אוג אפיק. רק אם הוא היה לג'ינדרי כמו משחק קודם. אין, המשחקים האלה יכולים להתחלף. זה ממש מבאס. תדפוק לו לייזר. חברים, יש כאן מישהו? מת. הנה, מי אבי. חברים, כן, יש כאן מישהו. למטה. קפוץ עליהם, תעשה להם אמבושים שוקבים. לא, הם לא... הם למעלה. אמרתי לך אמבושים שוקבים. אוקיי? טוב! זה לא הבן אדם עם המדליה. היה, מעליך. תבנה או משהו. היה שם גם תיבה אפיק, רק מזכיר. אוקיי חברים, אני מתתי טופ 42. איך הוא עצוב, איך הוא עצבני מזה. אז עד כאן להיום, אני הייתי אני, אתם הייתם, ויאללה ביי.